בשניים נחמד יותר, כתבה ריקי זקן. מוקדם בבוקר, רק ציפור אחת יצאה לשיר. לה לא מפריע אם הבוקר קריר. לא משנה לה שמוקדם בבוקר וחברותיה עודן עמות בין העצים. היא התעוררה והיא רוצה לעוף מכאן, לדלג על ענני קצפת לבנים. ואולי תמצא שם עוד ציפור אחת כמותה, שהקיצה לה מוקדם, ככה מן הסתם, לא הפריע לה אם קר או חם. ציפור אחת שלא היה לה אכפת, שמוקדם בבוקר יצאה לשיר לכל עובר, לא משנה לה שחברותיה בחלום אחר, את העננים היא יצאה לבקר. בשניים זה תמיד נחמד יותר.